بنات كان رام الله كان نمال أجدود سفراش الفلسطيني مخيبت لعبور دارخ نمال أجدود وبسخة كل يش 50 كيلومتر شمفريدين بين رام الله لأجدود אז הרעיון הוא שבעצם אנחנו ניקח סחורה פלסטינית, במקום שיקח חודש לשחרר, אנחנו נעשה את זה בשבוע. נכון. אני מחפש את המכולה של טריפי. אבל הבטחתם לי שאתם תעשו את זה יותר מהר. את יודעת מה קרה פה עם מכולה של פלסטינית? מה? דיבור. אתה הלכת לערבים. אוקיי. You have fields in Ramallah, right? Put on the invoice for agriculture. יאללה, אוכתי, בואי איך לשתות יין. יאללה. עד שנשחרר את המכולה תהיה מלחמה. להבין שבמצב הזה יהיו עיכובים. אולי תשימי קצת לחץ. זה ציוד לחקלאות, מה כבר יכול להיות שם? בעיקרון היה כתוב דברי אינסלציה והצינורות שמכינים עם כל הפאג'רים שלהם. מה, את מתעסקת עם ביטחון של המדינה? אמרת שאם חלילה יהיה איזה שום משהו במשלוח שלך. את יכולה למצוא את עצמך באמת בבעיה. טוב, אני ברמאללה. את בשבילהם עדיין ישראלית. ואני מצד שלהם. את מהצד השני. המנטליות שלי ערבי, את המנטליות שלך ישראלית.